כן, אהלן חברים. אהלן חברים, אנחנו פה בניפוץ המיתוסים, והפעם הקרנבל בברזיל בסלבדור, ובהופעת אורח, תזמין את האורח שלנו להיום. רנה רזי! אהלן. רנה רזי! תגיע אלינו. אהלן אח שלי. טוב חבר'ה, איך היה בקרנבל, יואב? היה טוב, היה... תראה, היה שמח, הייתה אווירה... האמת... ציפינו לפחות! היה מטומטם! היה חזק? הכבד שלי לא עומד בזה! היה חזק? היה מטומטם, היה דבילי. היה מפגר, הפיגור ברחובות. אז נהנית, היה מרוצה. תגיד לי, וכל הבלגנים הזה, שמועות, שביתת השוטרים, בלגן, אלימות ברחובות, קרה? אני עושה את הקרנבל בפלור אנפוליס, כי בסלבדור אלים. יאללה, פלור אנפוליס, קחו את זה, כל מי שלא היה פה פרייר או לא? מי שלא היה פה פרייר, אני אומר לכם ברצינות. ואיך היה באולינדיה? באולינדיה? אני לא יודע, כל אחד עם ההזיה שלו. אני הולך לאיזה אי קטן ולא ברור. צאו מהסרט חבר'ה, סלבדור. זה המקום האמיתי. סלבדור היא בעיה. תודה רבה לכם.